לגרפיקה, ואני רוצה בעצם לדבר איתך היום על אחד הדברים החשובים ביותר לעסק שלנו, וזה בעצם הלוגו שלנו. הלוגו זה דבר שמוביל אותנו מתחילתו של העסק לכל אורכו, אורך חייו של העסק. אפשר להגיד שיש עסקים שמדי פעם גם מרעננים את הלוגו שלהם, עד כדי כך זה חשוב הנושא של הלוגו. ובעצם מה שאני רוצה לדבר איתך היום זה תתני לנו עצות איך בעצם נכון לבחור לוגו שיעביר את המסר שלנו לאומה. אז קודם כל שלום, אני שמחה להתארח אצלך נעמי, ובאמת לוגו הוא סמל קטן אבל שמעביר מסר גדול. הוא משהו שיוצר זהות עם העסק, והעסק יוצר זהות איתו. הרעיון הוא שלוגו, ברגע שרואים אותו, אז בן אדם יכול לזהות ולהגיד, את זה אני מכיר, זה עסק כזה וכזה. ובוודאי כל אחד מודע לזה שאנחנו נחשפים כל יום מהרגע שאנחנו קמים לעשרות מותגים ולוגויים ממש בדקות הראשונות של היום. הזהות הזאת היא באה ליצור את זה שנזכור את העסק, שנתחבר אליו רגשית, ולכן כל כך חשוב שלוגו באמת יעביר מסר נכון של העסק. ואם מדובר בעסק שעוסק ב, נגיד, ראיית חשבון או פיננסים, אז הלוגו צריך להעביר אמינות, מכובדות. הוא מעביר את המסר הזה גם בעזרת הצבעים, גם בעזרת הצורות, גם בעזרת שימוש באותיות. אם אנחנו מדברים נגיד על פיננסים, אז לא נשתמש באותיות של כתב יד, באותיות ילדותיות או באותיות עליזות מדי. אנחנו נרצה ליצור אצל מי שיקח את הכרטיס ביקור עם הלוגו שלנו, את ההרגשה שיש לפנינו עסק מכובד, שאפשר לסמוך עליו, שאפשר להפקיד בידיו את הכספים שלנו, ולכן זה כל כך חשוב. כמובן שכל עסק ומה שמתאים לו. בעצם זה מה שזה עושה, זה תורם למיתוג שלנו, קודם כל בעיני עצמנו, ואחר כך בעיני הלקוחות הפוטנציאליים שלנו. ולכן זה צריך להיות, אני חושבת שלוגו צריך להיות משהו שמזוהה טוב עם בעליו של אותו עסק. נכון מאוד, נכון. נגיד אם אני לא שמעתי, אני אמשיך לדבר על למשל תחום היופי. אם תקחי גלויה של מישהי שעוסקת באיפור או בטיפוח בקוסמטיקה, וגלויה כזאת תהיה לא מעוצבת, לא יפה, לא משדרת פיין כזה, טעם טוב וזה, אני אישית לא אסמוך על אחת כזאת שהיא תדע לטפל בפנים שלי או לאפר אותי יפה. אני ארגיש שאין לה טעם טוב, אני ארגיש שאין לה את העדינות הרצויה, את החוש ליופי. ולכן זה כל כך חשוב. או מעצב גרפי שהחומרים שלו לא מעוצבים היטב, לא מושקעים. אני אגיד, אוקיי, גם כנראה אם הוא יעשה לי עבודה, זה יהיה אותו דבר. ולכן כשאתה יוצא לעולם עם לוגו, הוא חייב לייצג אותך טוב, להעביר את המסר טוב, להעביר אפילו לפעמים משהו מהאישיות שלך, עד כדי כך זה מייצג אותנו הלוגו. יש, קודם כל מה שאת אומרת שהלוגו הוא משהו שקשור לנושא של אמון. זאת אומרת, כשיש לך לוגו טוב, אתה יכול לרכוש את האמון של הלקוח שלך, אני צודקת? את צודקת ב-100%, את צודקת. אין אם זה בתחומים מאוד חשובים ושנוגעים לביטחון האישי שלנו ולדברים שמאוד חשובים לנו מבחינה פיננסית, ביטוח, עריכת דין, אתה כאילו שם בידי העסק שמורך דברים שהם מאוד חשובים לך,
והן אם זה בתחומים יותר כלילים, כמו שאתה בא להתלבש באיזה בוטיק, או להתאפר אצל מאפרת, שזה אולי לא כל כך אקוטי, אבל כשאתה רואה את הפרסום של העסק הזה, את הלוגו של העסק הזה, אם הוא לא תואם, צריכה להיות תאימות, צריכה להיות הלימה בין הלוגו לבין מה שהעסק עושה. כמו שאתה לא תרצה לקחת שירות מרואה חשבון שייצב את הלוגו שלו באדומים או בכתומים, זה בדרך כלל לא בא בהלימה, ולכן זה כל כך חשוב. אני מסכימה. עכשיו, מה שנהוג זה שאנחנו מזהים מהר מאוד לוגויים של חברות גדולות במשק, כמו חברות סלולריות או של מקררים וכולי. האם גם עסקים קטנים צריכים לוגו, או שזה מתאים רק לעסקים גדולים? לוגו הוא מתאים גם לעסקים קטנים. אני מוכרחה להודות בכנות שיבוא אליי בעל עסק שרק מתחיל ושהתקציבים שלו זעומים, אני לא אגיד לו, אתה חייב לוגו. אני אגיד לו, אתה יותר חייב כרטיס ביקור. זה ההגינות האישית שלי, שאני מבינה שעסק בתחילת דרכו אין לו סכומים להשקיע. אבל עסק שהוא במקום סביר מבחינת ההתקדמות שלו, אז בוודאי שהוא צריך לוגו, כי איך הוא יובדל מכל האחרים בתחום. אני היום, כשאני מקבל כרטיסי ביקור של עסקים קטנים ובינוניים, אני יודעת לזהות אותם, אני יודעת פחות או יותר למצב אותם, וזה חשוב, כי זה גם מראה על בעל העסק שהוא משקיע בעסק שלו, שהוא מוכן לשים תקציב גם על המהירות שלו, על המיתוג שלו, ואז הוא אומר שהוא מכבד את עצמו, הוא מכבד את העסק שלו, הוא מכבד את הלקוחות שלו. כי כמו שהוא משקיע בעסק שלו, הוא ישקיע גם בלקוחות שלו. בזה יש את הצורך להבין את הנושא, ולהבין את המהות שלו, ולהבין את החשיבות שלו, כדי לקדם את העניין. ובאמת, אני חושבת שנושא של לוגו הוא דבר שאתה צריך להרגיש איתו בנינוחות, ולתת לו, להוביל אותך, ואתה אותו יד ביד, עד להשגת היעדים והמטרות העסקיים, וזה חלק מאוד נכבד בעסק, ובמי שאתה כשאתה בעסק שלך. יעל, אני באמת מדהים ונכון מאוד, כל מילה שלך היא מדויקת, אני רוצה מאוד להודות לך, ששפכת לנו אור על הנושא. תודה רבה. תודה רבה נעמי, היה לי לכבוד להתארח אצלך. בשמחה רבה.